הכנה לשינה. הרבש, מאמר 8, 1985. עשה לך רב וקנה לך חבר ב'. לאחר שהוא כבר התחבר לקבוצה של אנשים שרוצים להגיע לדרגת אהבת השם ורוצה ליטול מהם כוח לעבודה שהיא בעל מנת להשפיע ולהתפעל ממה שהם מדברים בקשר שצריכים להגיע לאהבת השם, אז הוא צריך להחשיב כל חבר וחבר שבקבוצה שהוא גדול ממנו, שאין אדם מתפעל מהחברה שיקח הערכה שלהם על איזה דבר, אם הוא לא מחשיב שהחברה תהיה יותר גדולה ממנו. ולכן, כל אחד מוכרח להרגיש את עצמו שהוא יותר קטן מכולם. מטעם, כי אין גדול יכול לקבל מקטן ממנו, ומכל שכן שיתפעל מדבריו. ורק הקטן מתפעל מהערכת הגדול.